לקחו שם מחיפה, הרים להם את האף, וזהו. אבל הם היו קטנטנים. שואל האור החיים הקדוש, אם הם עבדים שלנו, למה הם לא מתנהגים אלינו כעבדים? אומר, זה מידה כנגד מידה. אנחנו עבדים של בורא עולם, ובתור עבדים שלו אנחנו חייבים להתנהג אליו כעבדים. אז העבדים שלנו היו מתנהגים אלינו כעבדים. אבל ברגע שאנחנו לא מתנהגים אליו כעבדים, אז העבדים שלנו לא מתנהגים אלינו כעבדים. זאת אומרת, אם יבוא רגע שיחזרו בתשובה, אז העבדים נהיים מיד קטנטנים. וזו הבטחה. לא עמי שומע לי ישראל בדרכה יעליכו כמעט ברגע אויבי המכניע ועל צרי המשיב ידי. את מסני השם יכחשו לו. אלה שמסניעים את הקדוש ברוך הוא מכחישים. הם רואים בעיניים את ההצלחות שלנו נגד הערבים והם מכחישים. שום מלחמה לא הייתה בדרך הטבע. אם הקדוש ברוך הוא מתנהג עם אברהם, יצחק ויעקב בצורה מיוחדת, גם איתנו מתנהג בצורה מיוחדת. זה דברים שאפילו אי אפשר לתאר באיזה צורה בורא עולם מתייחס אל עם ישראל מול אנשים שהם יותר ממנו בכמות, והיום כבר יש להם גם יותר נשק, ויש להם הכל. ויש הבטחה. ברגע שאנחנו נתנהג אליו כעבדים, כמעט אויבי המכניע ועל צרי משיב ידי. מיד נהיים הערבים תתלך. רק פשוט אין את האומץ לעשות את זה. מהבמה הזו הייתי צועק הרבה פעמים, יש אולי אלה שזוכים, אריק, אריק, תקשיב, יש לך בעיה עם הערבים, לאן אתה הולך? להתחנן אל האמריקאים? אם אתם תראו את הרש"י על מרכבות המין עדיף, התכופפתם לגויים כמו חמורים שירכבו עליכם, והם אומרים לכם, שובי שובי השולמית, בואי תתנצרי. ככה אומר רש"י על הפסוקים האלה. שובי שובי מדרכך, בואי אלינו, תראי שאצלנו יש הכל, בואי אלינו. לא זה מה שהנוצרים עושים היום. זה שאנחנו מתכופפים, אבל יש לנו עצה, תעשה שבועיים, אין עריות ואין חזיר ואין כל השטויות, שבועיים, חוק במדינה ששומרים מצוות כמו שומרי מצוות. מלא, שבועיים. תראה איך שהערבים מתקפלים כמו תתלך, זה הבטחה נבואית. אם הם לא יתקפלו, תגיד התורה לא אמת. אם הם כן יתקפלו, מה אכפת לך? הרווחת. מה אתה חושב? שיוריד אותך מרשות הממשלה? את אורי זוהר הורדנו או שעשינו אותו הרב אורי זוהר? אם אתה תהיה כזה, נקרא לך הרב אריאל שרון ונשמח שתמשיך לנהל את הממשלה. יש לך הרבה הרבה תכונות של אומץ והכל. אתה מתאים לנו, אין לנו בעיה. אבל תעשה את זה, שאין לך שכל, יש לך פתרון נגד הערבים. זה הפתרון ששרה אימנו דאגה לנו. מעניין? שבפרשה הקודמת שכתוב על פני כל אחיו נפל, אומר האור החיים שם, יבוא יום לאל היום, ומשפט יעשה, והגיר נקנה לקונה. יבוא יום, ומשפט יעשה, הוא יגיד אתם הקונים, הם הנקנים, הם צריכים להיות לידכם תתלך. יבוא יום ומשפט יעשה ויקיר נקנה לקוניו. זה על פני כל אחיו נפל. ככה הוא מפרש את זה, וזה המהלך שלו. ממילא, עם ישמעאל אין לנו בעיה. ישמעאל הוא סך הכל איזה מקל, שאם אנחנו נתנהג כמו עבדים, גומרים אותו מיד. אבל עשיו הוא הבעיה. עשיו מהבטן, ידו אוחזת בעקב עשיו, עד ועלו מושלים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, אנחנו לא מתפטרים מעשיו. עשיו ימשיך כל הזמן. אבל מה המטרה של עשיו? אם אתה נלחם עם מישהו, מתאגרף, הוא זז הצידה,
אתה נותן את הבוקס לאוויר, נכון? אם אין לך קונטרה, זה לא מלחמה. שמו לך אסף, שיהיה לך במי לתת את האגרופים. תלחם איתו, תלחם! איך נלחמים באסף? יצחק אבינו ארגן לנו את זה. והיה כאשר תריד ופרקת אותו. כשאנחנו יורדים בעמל התורה, הלשון של האור החיים הקדוש, ויבוא המלאק וילחם עם ישראל ברפידים, כיוון שהשכיל משה שישראל נתעצלו במלחמת עמל התורה. לא במלחמת עמל התורה הם התעצלו. הם לא עמלים בתורה. מיד שלח עליהם את המלאק. אז כשמשה השכיל שזה המטרה, מיד ויקרא להושע, שהוא התלמיד חכים, התלמיד חכם הכי גדול אחרי משה. הוא אומר, בחר לך אנשים כמוך, תתיישבו ללמוד חזק, גמרנו איתם. כך אומר האור החיים הקדוש. שימו לב, במלחמת מדיין, משה רבינו לוקח אלף למטה, שם היה עניין של מלחמה. וכבר גם אמרתי לכם פעם שהמלחמה לא הייתה פיזית. השם אמר לגדעון, כל מדיין כאיש אחד. 12,000 חיילים לא יכולים מול מיליונים. את המלחמה הפיזית הקדוש ברוך הוא עושה. גם שם הייתה מלחמה רוחנית. רצו להכשיל אותם פעם שנייה בבנות מדיין. ולקחו רק את הצדיקים הצדיקים. והם שמרו על העיניים. ובכל דבר חסדה למית לעינן בו. הם קיבלו אותם בטרקלינים, מקושטות, מתוכשטות, והיה להם מצווה להוריד להם את כל התכשיטים, והם עשו את זה בלי להסתכל בהם. שם הם ראו את הכוח של יהודי, את הכוח שלנו נגד יצר הרע. האור החיים אומר, כמעשה ארץ מצרים וכמעשה ארץ כנען לא תעשו. ארץ מצרים זה כוח הרואה, ארץ כנען זה כוח החושב. הוא אומר, אם מישהו רואה עריות, גם אם הוא לא חושב, זה מתלבש עליו, הוא לא יכול לשלוט. הוא נהיה נשלט. תבינו מה, אם מישהו מסתכל בסרטים לא טובים, רחמנא ליצלן, ואני לא יודע אם יש בכלל סרטים טובים. אני יודע שמי שמסתכל בסרטים הוא יוצא שרות. וזה לא משחק. יש לי על זה הוכחות. אבל מי שמסתכל איפה שלא צריך, רחמנא ליצלן, מתלבש עליו היצר ושולט עליו, גם אם הוא לא חושב. מי שחושב, גם אם הוא לא רואה, היצר מתלבש עליו. מספיק שהוא חושב בדברים האלה. ופה מכניסים אותם לטרקלינים של המדייניות האלה, ומצווים על כל הצדיקים ועל כל הרבנים הגדולים להוריד את כל התכשיטים. ולקחו רק צדיקי עולם, שלא היה להם אפילו הרהור, ובחרו רק בצדיקים הגדולים, לכן היה רק 1,000 למטה. אומר האור החיים הקדוש, אל תחשוב שהיה רק 1,000 צדיקים בכל מטה, אבל לא רצו לסכן יותר מ-1,000. כך הוא אומר, לא רצו, היה הרבה יותר מ-1,000. אבל משה רבינו לא רצה לסכן יותר מ-1,000. ובאלף האלה לא נפקד ממנו איש. כולם לא שגה מן העינש, אף אחד לא חטא אפילו בראייה אסורה. ושם הראינו את הכוח שלנו, עם זה הורדנו את הכוח של התאומה של מדיין. נתנו כוח לכל בחורי הישיבות שהם צריכים לעבור ברחובות ולראות שטויות, שיהיה להם כוח לשמור על העיניים. אברהם אבינו הביא, הוריד את כוח העקידה לעולם. כנ"ל יצחק, יעקב הוריד המון המון כוחות, יוסף הוריד את הכוח של לעמוד בניסיונות. אותם 12,000 איש ניקו את השטח, את כל מה ההשפעה שהייתה לסיפור של מדיין, הם ניקו ניקיון יסודי.
ולכן לקחו רק כאלה צדיקים, ומה הם ניקו על ידי העמידה בניסיון? דרך אגב, כתוב בסולם, הנה מלאכים עולים ויורדים בו. איזה מלאכים? אומר האור החיים הקדוש, שכשבן אדם עומד בניסיון, הוא יודע להגיד ליצר הרע שתוקף אותו, להגיד לו, לא, לא, בא בחשבון, לא. אבל תראה, לא, אתה הבנת, לא. אבל תראה, אבל זה והוא, ותראה. אתה מבין, לא, או לא מבין, לא. עוף ממני. על ידי זה הוא מתקדש. על ידי זה הוא מביא מלאכים גדולים. והמלאכים האלה הם בבחינת נקבה. והמלאכים האלה עולים לשמיים וממלאים שם מצברים. על ידי זה שהוא הצליח להתאפק, זה גם מעלה אותו בדרגות. יש לנו דרגה של נפש רוח, נשמה, חיה יחידה. על ידי זה עולים בדרגות, על ידי זה מנקים את החומר, אפשר להפוך את החומר לצורה. מה יותר אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, מה יותר שאתה עומד בניסיונות, אתה מתעלה. אבל שם הוא אומר דבר נורא, שם הוא אומר שהם עולים לשמיים, ממלאים מצברים והם יורדים בו, והוא נהיה הרבה יותר חזק ממה שהוא היה קודם. אותם המלאכים שהיו בבחינת נקבה יורדים בו בתורת זכר, והם נותנים לו עוצמות חדשים. עצם הדבר שהוא התאפק, הוא כבש משלט, הוא שולט. אבל המלחמה עם עשיו יד הרגע האחרון. לכן אילולי עשיו היה לנו שכר, לכן זה הייחוס שלנו. ויתן ליצחק את יעקב ואת עשיו, ויתן לעשו ושר שעיר לא רשס אוי סוי. מקום אחרון כתוב ירושה, אז שם כתוב ללמוד מזה שאם גוי מת הבנים שלו יורשים אותו. אבל פה כתוב לרשס אוי סוי. הוא לא נתן לעשיו את הר סעיר שישאר לו הר סעיר. הוא נתן לו במטרה שנירש אותו, שנעיף אותו, שנגרש אותו. הוא נתן לו כוחות לטומאה, יש כוחות עצומים. הרמח"ל אומר שהקדוש ברוך הוא עשה את הכל 50-50. אחרת זה לא בחירה. אז הוא נתן לטומאה את אותם כוחות. יש דרך הטבע ויש חוץ לדרך הטבע. אז לצדיקים יש כוח לפעול ישועות חוץ לדרך הטבע. ולמחשפים יש כוח גם חוץ לדרך הטבע, כמו של הצדיקים, אבל אוי ואבוי עם הישועות של של המחשפים, רחמנא ליצלן. לכן האור החיים מביא שעשיו היה כוח עצום. זאת אומרת שלעשיו היה את אותם הכוחות. זה היה התמודדות עם אחיו, עם עשיו. זה היה התמודדות עם כוחות טומאה עצומים. אבל המלחמה התחילה ישר מידו חזד בקי וסב עד הרגע האחרון של בעלו משיעים. לכן, ויתן ליצחק את יעקב ואת עשיו, זה בייחוס שלנו, שאם עלי עשיו לא היה לנו את האפשרות לעלות, רק בזה שיש לנו במי להילחם ולנצח אותו, שם אנחנו עולים. אז אנחנו צריכים עשיו. זה חלק, לכן אנחנו משבחים, ויתן ליצחק את יעקב ואת עשיו, ויתן לעשיו את הר שעיר לרשת אותו. על ידי מה? על ידי יעקב ובניו ירדו למצרים, ושם הם נכנסו לכור הברזל, ושם הם השתפשפו חזק, ו-210 שנים אף אישה לא חטאה, רחמנא ליצלן, והם שמרו על שם לבוש לשון, והם שמרו על כל הגשמק שלהם. אני רוצה להגיד לכם משהו. אדמור מסקוורדצל בתפשין י"ז, כמה יש לנו מ-57 עד היום? כמה יש? 60 שנה. אנחנו כבר ב-67, אז יש לנו מ-57 60 שנה. הוא יצא מהעיר, הוא היה הראשון. הוא יצא מהעיר, הלך
למקום נידח, זה היה שבע נסיעות, שבע דקות נסיעה ממונסי, שטח ריק, ושם הוא לקח עוד תשעה בעלי בתים, ושם הוא פתח את שיכון סקוור. כשאני באתי אחרי 5 שנים, כבר היה שם 500 תושבים. ב5 שנים. מה הוא עשה הדבר הראשון? כוילל, כוילל, כוילל. מי אז עשה כוילל? כל החסידים אז לא דגלו בכוללים. הרבי ממונסי אמר לגיסי לרב לייזר דוד פרידמן, לאבס ישראל לא היה כוילל. כולם אמרו צריכים בלבטים שיעבדו ויתחזקו את המוסדות. אף אחד לא הבין שצריכים כוילל. אדמור מסקוור דבר ראשון עשה כוילל. שאחרי 50 שנה עשו יובל, קראו לי לדבר שם, אז אמרתי שאדמור מסקוור עשה מה שיעקב אבינו עשה. הוא ידע שיהיה ניסיונות מאוד מאוד גדולים בעיר, וכל העם נוסעים לעיר, אתם תשאלו איך הם נסעו לעיר? היה להם אוטובוסים מיוחדים, ובאוטובוס היה ארון קודש, והיה בימה נפתחת, נוסעים לפנות בוקר, הם מתפללים באוטובוס שחרית, באוטובוס מנחה בערבית כשחוזרים, לומדים עם החברותות שהנסיעה של שעה ורבע, אז התפילה וללמוד, ואם צריכים לנסוע אנשים, אז היה מחיצה. אז היה כזה מין צינור, שעל זה היה וילון, לפי כמה אנשים שהיה, אז את המקומות מאחורי הנהג תפסו אנשים, והם היו מאחורי מחיצה, גם כשלא התפללו. אחר כך הנהיגו את אותו הדבר במונסי, בכל האוטובוסים שנוסעים ממונסי לניו יורק, יש מחיצה, אז נוסעים ממחיצה. זה אדמור מסקוור הנהיג. עד היום. בבורו פארק ובווילמסבורג, אז יושבים הגברים מלפנים ואנשים מלמטה. ואף גוי, הכי מטומטם, לא אומר שזה הדרת נשים. ההפך, זה הדרת נשים. אם לא היו עושים את המחיצות בין גברים ונשים, מי יודע מה כבר היה. איפה היה הציבור שלנו? יש כוח הרואה. שמירת הצניעות שומרת. אני חושב שהחילונים יודעים את זה. אתמול קרה לי מקרה מאוד מעניין. הייתי באור עקיבא. אני עובר ברחוב בבוקר, אני רואה יהודי עם ילד קטן בן 3 מדבר בפלאפון. ואני אשתוק לו. ניגשתי אליו, אמרתי לו שבת שלום. הוא ענה לי שבת שלום. אמרתי, אני רוצה להגיד לך משהו. אני רוצה לשאול אותך, איפה יש יותר שלום בית? איפה ששומרים שבת או איפה שלא שומרים שבת? הוא אומר, האמת היא שאיפה ששומרים שבת. הוא עוד מחזיק ככה את הפלאפון, ואני מתרגש ונותן לו נשיקה במצח, ואומר לו, כל הכבוד לך, אבל תזכור, תזכור, כדאי לך. אתם יודעים מה נשיקה כזו יכולה לעשות? יכולה לעשות אותו בן אדם אחר. כשאתה בא עם לב יהודי, ואתה מבין אותו מסכן, ואם הוא יכול להגיד לך שאיפה ששומרים שבת יש יותר שלום בית, זאת אומרת שהוא יודע את האמת, הוא רק לא מסתדר עם היצר הרע שלו. ואם אני לא שונא אותו, ואני נותן לו תקווה, ואני עוד נותן לו נשיקה על התשובה הזו, זה עושה לו משהו בלב או לא? זה הדרך הכי נפלאה להוכיח. להוכיח, תראה לו שאתה אוהב אותו ואתה מרחם עליו ופותח לו את העיניים. אתה רוצה שלום בית, חבובי? אתה בבקשה תשמור שבת, יהיה לך שלום בית. אנחנו לא יודעים מה זה יהודי, אין לי זמן לספר לכם עכשיו סיפורים, אני רוצה תכלס. אני רוצה שאנחנו נדע שהמלחמה הזו של יעקב ומסב זה מלחמה שהיא הולכת כל הזמן, אבל לדאבוננו מה קורה? אי סוף מתחפש לאח, חבר שלנו, קרן ידידות, חברים, חברים שלנו, נותנים לנו כסף, והם לא מסתירים, הם אומרים במפורש שפעם עשינו אינקוויזיציה, אוטודופה ופוגרומים ועלילות דם,
היום זה לא השיטה, היום זה השיטה לקנות אותם בכסף. והם אומרים במפורש שזה שהראשי תיבות שלו זה ימח, כמו אותם ראשי תיבות של ימח שמו וזכרו, אז הוא יבוא להר הבית והוא יכריח את כולם להתנצר. ויש כאלה שקוראים לעצמם רבנים והם עומדים בזה, אחד הרב אקשטיין, זה לא לשון הרע בגלל שכולם יודעים, אבל יש את הרב של אפרת, אתם זוכרים את השם שלו? זה אמר שצריכים לעשות רבניות וזה וזה, הוא הולך עם כיפה גדולה, הוא אומר, אפילו ברבנות כעסו עליו, הוא אומר חייבים לעשות רבניות וזה הכל להעביר לנשים. יש לי דיסקונקי שהביא לי מישהו ששם רואים אותו עומד בכנסייה ואפרה לפומי, הוא אומר, I'm Orthodox Rabbi, אני רב אורתודוקסי, I'm telling you, אני אומר לכם that Moses and Jesus, they are the same. משה וישו אצלי אותו דבר, אפרה לפומי. והוא קורא לעצמו רב, והוא רב של יישוב, הוא הרב של אפרת. תבינו את האיסוף, תבינו את האיסוף. כשהרב גורן, גורן התיר ממזרים, אז בירושלים עשו מים מדקריה של 10,000 איש. הבינו שזה התחלה שגולדה קנתה אותו, עשו עסקה שהוא יהיה רב ראשי בתנאי שהוא ישנה את התורה, לעשות רפורמה. הדבר הראשון היה להתיר ממזרים, הוא לקח עוד 10 רבנים, 11 רבנים, והם ביחד מצאו היתרים להתיר עם כל מיני סניפים, אבל המטרה הייתה לשבור את התורה. איך הגיבו כלל ישראל? הם אמרו, לא רב, הפסקים שלו הם לא פסקים. החילונים לא צריכים רב לחילונים, הם רוצים שרב חילוני יהיה רב לחרדים. אז ברגע שהחרדים הורידו ממנו שהוא לא רב, אוי, זה כבר לא רב. אבל אני באתי לרב גישטטנר בסעודה שלישית, בבני ברק היה סליפה גדולה, הייתה במוצאי שבת. הרב שח דיבר ועוד, ובאתי לרב גישטטנר לצהל וביקשתי אותו שידבר. אז הוא דיבר מאוד חזק, ואומר, אי סוב! פעם כארכיליסטים נראה לוי, ופעם כתלמיד חוכם נראה לוי. אותו איסוף מתחפש פעם לתלמיד חכם ופעם הוא מגלה את הפרצוף שהוא ארכיליסטי. וככה הוא דיבר על גורן והוא אמר מהיום הפסקים שלו לא פסקים. אז טייפלר כתב מכתב, ייבטלו 1,000 שלוימה, קראו לו שלוימה, ייבטלו 1,000 שלוימה ולא תיבטל עוד אחת מהתורה. יש לי את המכתב, את האורגינל, נמצא אצלי. סטייפלר הביא אותו לידיים שלי והקריאו את זה באסיפה. ייבטל 1,000 שלוימה ולא תיבטל. וככה נלחמנו וירד. מה שהוא עשה אחר כך, הוא שכר את המשטרה, שכאילו שולחים לו מעטפות נפץ וזה, ואיפה שהוא הלך, אז הוא הביא כל מיני ניידות, נניח הייתה הלוויה של הרב יונגרייז מאזור, ויש לו בן בסלבודקה, אז הוא הבין שיהיו שם הרבה בחורי ישיבות, אז הוא לא בא להספיד אותו בתור רב ראשי באזור, הוא הלך לבית הקברות בזיכרומר איפה שקברו אותו וחיכה ללוויה, והוא קיווה שיפגעו בו, ואז הוא יוכל להגיד שהחרדים פגעו בו. עברנו שם, קראנו לכולם ואמרנו להם למען השם שלא תעיזו לפגוע בו, מרקוליס עובדים אותה עבודה זרה כשזורקים לאבנים. למה זה עבודה זרה? משום שאבוידוסה בכך. הוא, אבוידוסה בכך שיפגעו בו, שהוא יוכל לעשות בלגן. אז שיהיה לכם שכל שאף אחד לא יפגע בו. ובסוף הוא יבד פחי נפש, אף אחד לא פגע בו. 5 ניידות רצו הלוך וחזור לראות אם מישהו יפגע בו והם יתחילו להשתולל, אבל אף אחד לא פגע בו. לא היה להם מה לעשות. ככה עברנו הרב שמידל ואני ואמרנו להם אבוידוסו היא בכך, לא לפגוע בו, זה מה שהוא רוצה. ככה נלחמנו, ככה הורדנו את גורן שהוא לא יהיה רב, אבל זה גולדה, איתו עשתה את העסקה. אנחנו יודעים את האיסובים של היום, את השמאלנים של היום, לא כולם רואים שהם בעד הערבים?
אתם יודעים כמה יישובים של שמאלנים יש ש-70% מצביעים לערבים? נפתח לעיניים. הנפקמין אלינו לא מעניין אותנו למי שהם בוחרים, למי שהם לא בוחרים. מעניין אותנו שאלה שהם יהודים חייבים לחזור למקורות שלהם. והדרך שנחזיר אותם זה רק להתחזק בתורה. זה מה שמשה רבינו לימד אותנו. על ידי זה שניקח ונעמול במלחמתו של תוירו, אין עמולה. אמו לא אחרי בו. לא יכול להיות שירושלים מלאה וצור נחרבת, ולא יכול להיות שצור מלאה וירושלים נחרבת. זה הולך מאויו כאשר תורי. מה שאנחנו יותר נתחזק בתורה, יש לנו את כל הסיכויים שאנחנו נביא את הגאולה. חשבתי להגיד פה עוד הרבה דברים, זה מאוד מעניין הפרשה, אבל אני לא יכול להתאפק ואני אגיד לכם מה אני חושב. אנחנו נמצאים 223 שנים פלוס מסוף האלף השישי. הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו קיבוץ גלויות. כל הגלויות האלה חייבים להתקבץ לארץ. הוא אמר שהם יבואו לארץ ישראל כולם. הם לא יישארו בחוץ לארץ. במראה טוב אני אראה אתכם, אני אקבץ אתכם מכל קצות הארץ. כולם יגיעו לארץ. עשרות עשרות מיליוני יהודים שהם לא יודעים בכלל שהם יהודים. נדמה לי שכבר פעם אמרתי לכם שבהפטרה של שבת וראש חודש כתוב ומהם אקח לכהנים ולוויים. אמר לי רבי חיים גרינמן זצ"ל, אבא שלו היה יד ימין של החפץ חיים, אז הוא אמר שכשהחפץ חיים היה קורא את ההפטרה אז הוא היה בוכה. הקדוש ברוך הוא ישמור עליהם, הם התנהגו כמו גויים, הם לא ידעו שהם יהודים, והקדוש ברוך הוא ישמור עליהם שהם יהיו ראויים לכהונה ולוויה. הוא ישמור על הייחוס שלהם. אנחנו נראה את הפילה פלואס, איך הקדוש ברוך הוא שמר על נדחי ישראל יחנס, בקורף פזורנו מבין הגויים ונפוצותינו כנס מערכתי ארץ. זה צריך לקרוא. ואי אפשר שהבני אדם האלה יהיו אמרצים. בתור אמרצים כאלה תינוי כשנשבו. נכון, ראינו מרוסיה כשבאו תינוי כשנשבו, מאות אלפים עשו ברית מעל גיל 20, והרבה התחננו שגם לא ירדימו להם את המקום בכדי שהם ירגישו כשעושים אותם יהודים, יהודים בני 20, 30, 40, 50. פה בבוכרים היה מקום שקראו לזה משחטה. קראו לזה משחטה, היה שם הרבה מיטות, והם היו ככה שוכבים, מחכים כל אחד לתור שלו, ואחד אחרי השני כמו, לא יפה לקרוא לזה משחטה, אבל זה היה אחד אחרי השני, וזהו. אז רואים שכל היהודים האלה מעלו. תתארו לכם כשיצטרכו למול כל כך הרבה יהודים, מאוד עשרות מיליונים לפחות, אם לא הרבה יותר. וכל אלה עוד צריכים להגיע לפה. מה יהיה עם דירות? מאיפה ניקח להם דירות? עכשיו נשרף כל היערות. מה? היערות נשרפו, יש מקום. זה מקום לבנות, אבל אנחנו צריכים שזה כבר יהיה בנוי. על הערבים כתוב בפסוק בתהילים זרע עבדיו ינחלוה ואוהבי שמו ישכנו בה. ואכן ראינו בקטמון, העשירים של קטמון עפו מקטמון ויהודים נכנסו לשם רכוש נטוש בחינם. יפו. יפו, כפר סלמה, כל המקומות. הערבים ברחו משם כמו חתולים, ויהודים קיבלו את המקום כרכוש נטוש, ונכנסו בלי כסף לדירות, והדירות הפכו שלהם, שלהם במנהל, בסוף נתנו להם לקנות את זה. בזוהר כתוב על תגמור, מה זה? מה? את זה מבין רק הרב בן ציון ואני. טוב, בכל פנים, מה שנראה, מה שכתוב בנביא, שיבואו כל הגויים להילחם עם המשיח, ויחד איתם יבואו יהודים להילחם עם המשיח. תתארו לכם איזה יהודים. נסתום אלו החסידים ולא הליטאים ולא הספרדים השומרי מצוות, לא ילחמו עם המשיח.
אני לא מתאר לי מי ילחם עם המשיח. יהיו כאלה שהם רצו להיות המשיח ולא הלך להם, לא יודע מה וזהו. אבל על כל פנים תהיה פה מלחמה רצינית. וכתוב בנביא שהיא תהיה מגפה של יום אחד. הוא עומד במקום והמק בשרו, זה מוות של איידס. ויהיה להם קבורה בארץ ישראל. יהיה בור עמוק, יעשו לה שם קבר חתולים, קבר אחים, לא יודע מה, וכולם יקברו אותם שם. כל הדירות יהיו פנויות. אתם יודעים מה בנו את הארץ ב-20 שנה האחרונות? חוץ מהכבישים, זה לא אותה גדרה, וזה לא אותה חדרה, וזה לא אותו בת ים, וזה לא אותו ראשון. מי שקצת יש לו עיניים, כמה בתים ענקיים יש. ואת השאר יביאו את אליהו הנביא שיבנה ביום אחד, כמו שעשה באיש חסידויו. וזה, אבל על כל פנים יהיה לכולם, לא נצטרך מעברות, לא בדונים, לא פחונים, לא אסבסטונים. הכל יהיה כמו בית מלון, כמו שמגיע להם. אבל יצטרכו ללמד אותם תורה. הסיפור הזה לוקח זמן, צריך לקחת זמן. כמה? 5 שנים, 10 שנים, 20 שנה, עד שמביאים את כולם על התקן, 30 שנה. נו, אז אני שואל אתכם, אם סך הכל נשאר לנו 223 שנים מהאלף השישי, זה חייב לקרות, מה? ואנחנו מצאנו בישעיה, שכתוב בישעיהו חבזיין, שלקדוש ברוך הוא יש בגד, שעל הבגד הזה יש התמונות של כל היהודים שנהרגו בגלל שהם יהודים, מאז הקדס יצחוק עד היום, כל מי שנהרג על קידוש השם, התמונה שלו על הבגד. סיפרתי לכם פעם שהאדמו"ר האחרון לבית סלונים, הוא היה עם חסיד, וראו שמובילים קדושי עליון לטבח, כמו השם ירחם, אז הוא שאל את הרבי שלו, רבי, עד כאן, לא יודע אם היה בן 40 או בן 50, אסיר, רבי, עד כאן, ענה לו הרבי, ומי אמר לך שזה כל כך גרוע שהתמונה שלנו תהיה על הבגד של בורא עולם? ועוד ירגזוק, תעשה זו ישלך, תזון זרביל, זון זין, אפון בגד, פון בורא עולם. ויש את זה גם במדרש. ידין בגויים מלא גביעות, מצא מחץ ראש על ארץ רבה. מה זה מלא גביעות? כל הצורות של כולם. בשביל מה הקדוש ברוך הוא צריך את הבגד הזה? יבואו לקטרה כמו לפני חורבן ירושלים. מה נשתנו אלו מאלו? למה הם לא מיחו? אתם יודעים מה עוד אפשר לעשות היום? היום כל היהודים מוכנים לתשובה, רק צריכים לדבר איתם. אני סיפרתי לכם סיפור אחד, אבל יש לי הרבה סיפורים. אתה רואה, אתה מדבר עם אנשים, זה עוזר. לפני ירושלים אומר הקדוש ברוך הוא שגם אם היו מדברים זה לא היה עוזר, היום זה עוזר. מה נענה ליום הדין? מה נענה ליום התוכחה? הכין לו הקדוש ברוך הוא בגדי נקם, מי זה בא מאדום חמוץ בגדים מבוצרה, וילבוש את הבגדי נקם, הוא יוצא לנקום, לנקום. ראיתי בחינוך שבסיפור יציאת מצרים, מצווה להסביר לילדים את הגודל הנקמה, את העומק של הנקמה, את גודל הנקמה שהקדוש ברוך הוא התנקם במצרים. והאור החיים הקדוש אומר שאז הוא היה צריך להתנקם באומה אחת, עכשיו הוא צריך להתנקם ב-70 אומות. איזו נקמה, לעשות נקמה בגויים תוכחות בלאומים, איזה נקמה. כל העשירים הגדולים האלה שחושבים שהם מנהלים את העולם, פתאום הקדוש ברוך הוא ישפיל גאים, יראה להם כמה הם פצפונים. הוא התחיל בסוריה. מה? התחיל בסוריה. איך? בסוריה הוא התחיל שם, הוא קודש. אני לא יודע מה קורה בעולם. שאלו, מישהו אמר, הוא, יש לו חדשות עולמיות. שאלו אותו, מה החדשות? הוא אומר, המקווה הייתה היום מאוד חמה. וזהו, אני יודע, סוריה, שמוריה. אנחנו רק יודעים שהגאון מבילנה אומר שרוסיה תיכנס לטורקיה, אפשר כבר ללבוש בגדי שבת. זה מקובל מהגאון מבילנה. אבל על כל פנים, ושמעתי את זה מגיסי שהוא נין שלו, על כל פנים, ברור שהנקמה במצרים הייתה נקמה. כשאני ראיתי את החינוך הזה, חשבתי בשביל מה הרוב? למה להביא דובים, אריות, נמרים? מה, להביא אותם לתוך הבתים?
והם לא נוגעים ביהודים, למה? למה? אמרתי, הפושע הזה עושה לו כיסא של 70 מדרגות, וזה מלא עם דובים ועריות ונמרים, ומי שמנסה לשים רגל, הם קופצים עליו, הוא חושב, אני בעל הבית, אני מלך על החיות, לא אריה מלך החיות, אשמת פרעה, הוא המלך על החיות, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, אתה המלך על החיות, נראה לך מי המלך, נראה לך מי המלך. ואז החיות מגיעים לתוך הבית לכולם, וביהודים הם לא נוגעים, זה חלקים קטנים מהנקמה. בא איזה אברך, סיפרה לי את זה הרבנית בת שבע עליה שלום. שבא איזה אברך לרב חיים קניבסקי, בלילה, והוא אמר לו, לקחתי את הבן שלי לרופא ילדים, ואמרת לו, בעזרת השם, הוא אומר, תפסיק לבלבל במוח, הכל בשליטה. יש לנו שליטה מלאה, אנחנו לא צריכים את השם. הוא מגיע לרב חיים קניבסקי לשאול אם מותר לו להמשיך לטפל אצל הרופא הזה עם הילד. עונה לו רב חיים קניבסקי, עד הבוקר הוא ידע שהוא לא שולט. זה מה שהוא ענה לו. עד הבוקר הוא ידע שהוא לא שולט, שאין לו שליטה. בשבע בבוקר הוא מצלצל לאברך, בוכה מיילל. הוא אומר, אמרתי לך שהכל בשליטה, קמתי בבוקר, כולי מלא עם שתן ועם צועה, כל המיטה, ולא היה לי שליטה, ואני לא יכולתי לעצור את זה, וכל הזמן שלשולים ושתן, בלי שום שליטה, אני מודה שאני לא שולט, אני מודה, אני יודע שיש שליטה. הקדוש ברוך הוא הניש אותי בגלל שאמרתי שהכל בשליטה. היא סיפרה לי את זה למחרת או יום אחרי כן, עליתי, אמרי, בהתפעלות כזו סיפרה לי את הסיפור. אחרי שהוא חזר בתשובה, למה לא? הוא לא יהודי. אני חושב שלאף רופא לא היה כזה הוכחה כמו לו, אתה מבין? הקדוש ברוך הוא נתן לו את ההוכחה, כנראה שהוא היה רופא טוב, והקדוש ברוך הוא לא רצה להפסיד אותו, אז הוא פשוט הוכיח לו. לעשות נקמה בגויים תוכחות בלאומים, להוכיח להם. כשיוכיחו, ההנאה שתהיה לנו, שהגויים חשבו שהם שולטים, ושהם יראו שהם אפס אפסים, זה יעשה לנו הנאה עצומה. לכן, בגמרא אומרת, שלא יגידו יותר אנוכי המלכה מארץ מצרים. ותראו בחינוך, כל המצוות זכר ליציאת מצרים, זכר ליציאת מצרים, בשביל להחדיר לנו את האמונה. בגמרא אומרת שלעתיד לא יגידו לו יותר אנוכי המלכה מארץ מצרים, רק אנוכי המלכה מארץ אשור. מה? לא יזכירו? לא. אבל הניסים של מצרים יהיו חיוורים לעומת הניסים שלפני הגאולה. וכל זה צריך לקרות ב-223 שנה, זה לוקח זמן. זה לא יום, זה לא יומיים, לחסל 70 אומות, לשבור אותם לרסיסים, להראות להם שהם אפס אפסים. קצת מראים לנו, אבל אנחנו לא פותחים את העיניים. מאות בתים בחיפה נשרפים, ואין אבדה בנפש של אחד. דיברתי על זה בשבוע שעבר, זה דבר נורמלי. מישהו יכול להגיד שזה נורמלי? קרה כבר כזה דבר בהיסטוריה? ואחרי הכל בחיפה יש אלפים של חרדים, ואף בית של שומר שבת לא נשרף. זה עוד הוכחה. כל הדברים האלה זה הוכחות. בתאומים. קרה ב-8, סליחות, כל היהודים הגיעו ב-9. כמעט לא קרה ליהודים כלום. או כל מיני דברים כאלה, רק צריך לפתוח את העיניים. עד שהגויים רצו להגיד שהיהודים תכננו את זה. בגלל שליהודים כמעט לא קרה כלום. הדברים שעוד אמורים לקרוא זה בלי סוף. הקדוש ברוך הוא ילבש בגדי נקם, ואם יבוא מידת הדין שקוראים לו חיימו לקטרק, הוא יראה את הקדוש ברוך הוא עם הבגדים האלה, הוא יסתום את הפה. והקדוש ברוך הוא אומר, חיימו אלי, אני לא רוצה את חיימו. או יחזק במאוזי, אומר רש"י בסנהדרין, תחזיקו בתורה, או יחזק במאוזי, יעשה שלום לי, שלום יעשה לי, אומר רש"י, יעשה שלום לי, חמתי מתקשקשת בפה, אני כבר רוצה לתת את הזבנג, תראו מה עושים ליהודי,
בינתיים אתם יודעים כמה יהודים נפטרים? מחודש לחודש מספר הנפטרים גודל. אני רואה לפי המודעות שמוציאים. זה מדהים. לוחות מודעות בבני ברק מלאות עם נפטרים, כל יום עם חדשים, כל חצי יום עם חדשים. אתם יודעים איזה דברים נוראים. בחור נסע עם חברים שלו לחתונה, למסיבה, ואחר כך הוא מיהר לעבודה, הוא לקח את הרכב שלו, נסע הביתה, נכנס, לא יודע, בקיר או במה. הבחור הזה, הרכב עלה באש, והבחור הזה נשרף חצי, נשרף פשוט. הפנים שלו לא הכירו אותו. לא היה לו מראה פנים, היו צריכים לזהות אותו לפי השיניים. וזה קרה באור עקיבא. ואני הייתי אמור להיות בשבת במקום אחר, ואחר כך זה היה כאילו בחיפה, ואחר כך כאילו בקריית ספר. בסוף הגעתי לאור עקיבא. והייתי שם בבית האבלים, היה דחוס, דחוס, דחוס. כל הסככה. בחוץ עמדו אותו מספר שהיה בתוך הסככה, היו בחוץ. לפי הכיסאות אנחנו יודעים. ואני דיברתי שם בין מנחה וערבית חצי שעה. ודיברתי הרבה דברים שצריכים לחזור בתשובה. וזה חייב לעורר אותנו. לא להתגלח בסכין וכל מיני דברים שאמרתי להם. כולם הודו לי. אני בטוח שהקדוש ברוך הוא הביא את הטרגדיה בשביל לעורר את האנשים. אז אם לא היו מביאים רב מעורר, אז הטרגדיה, לא קצרו את הפירות מסכנים. אני בטוח שאותו דוד, בן מגי, הוא הביא אותי לשם. זה לא היה סביר. יום שלם אני חיפשתי את מי שקורא לי לאור עקיבא, המסך שלו היה כבוי. כשעמדתי לנסוע לקריית ספר, פתאום המסך שלו נדלק, והוא ראה שחיפשתי אותו, הוא אמר, מה רצית? אמרתי, חשבתי לעבור. אז בוא, מהר, בוא. ואז הייתי בבית האבלים, היה שם התעוררות עצומה. יש לכם ספק אם דוד הזה לא הביא אותי לשם? והקדוש ברוך הוא לא הביא אותי שכל השריפה הזאת לא תהיה בחינם? שיהיה לזה תועלת? אני יודע מה שקורה בבתי אבלים. שזהו, אנשים מקבלים. אני פעם פגשתי מישהו בבני ברק, מגיע להרצאה שלי בשלום ורעות בליל שבת, יהודי, חרדי, זקן, אומר לי, לפני 12 שנה היית נתת השכרה ביבנה, ודיברת שלא יתגלחו בסכין. זה נכנס לי ללב, הפסקתי להתגלח בסכין, ומשם התחלתי לשמור עוד מצווה ועוד מצווה, והיום אני חרדי. הייתי בבני ברק, ראיתי שאתה דורש בשלום וראיות, אמרתי, אני חייב לך תודה, אני חייב לבוא. זה אחד מיני אלפים. מה שקורה בבתי אבלים, בלי סוף. וזה הקדוש ברוך הוא מגלגל. השם כתוב, או יחזק במעוזי. אם. מה? הקדוש ברוך הוא מגלגל את זה. שאם אנחנו נלמד תורה או יחזק במעוזי, מיד הוא לובש את הבגדי נקם. באותו רגע הוא לובש בגדי נקם. וכשהוא לובש בגדי נקם, כל המקטרגים יתעופפו. חיים אין לי. או יחזק במעוזי, יעשה שלום לי. אין לי שלום, חמתי מתקשקשת באפי, אומר רש"י. זה מנדנד לי, אני רוצה לנקום. ומה זה שלום יעשה לי? אומר רש"י ממידת הדין שהיא לא תוכל לקטרג ולומר מה נשתנו אילו מאילו. יכול להיות דבר יותר ברור מזה? מתי מידת הדין אמרה את זה? לפני חורבן ירושלים. אז הקדוש ברוך הוא הכין תרופה שמידת הדין לא תוכל לקטרג מה נשתנו מאילו מאילו מאילו, תרופה היא לשבת וללמוד תורה. כמה פסוקים לפני כן כתוב, לך מי בו בחדריך, זו התשובה שהשיבו לנביא, למה יש כל כך הרבה צרות, לכו ללמוד תורה. אבל פה כתוב במפורש, או יחזק במעוזי יעשה שלום לי, שלום יעשה לי. כשבאתי לרב גריינימן זה צל, ואמרתי לו, שאני כמעט אף שבת לא בבית. הוא אמר לי, אתה כל שבת בבית, חוץ משבת שאתה נשאר בבני ברק. זה מה שהוא ענה לי.
אחר כך אמרת לו, מה להגיד לאנשים בחיפה, זה כולם חרדים, מה להגיד להם? אז הוא אמר ללמוד, ועוד הפעם ללמוד, ורק ללמוד, ולהיכנס ללימודים. תדעו שכל אחד יכול. בפרשה הקודמת אומר האור החיים הקדוש שכל יהודי יכול להגיע לנבואה אם הוא ירצה. אם אנחנו נשתדל, אם אנחנו רוצים להפסיק את הפטירות, כל אחד יקבל קבלות, להשתנות, לזוז קדימה, בסנטימטר, 3, 4, 5 סנטימטר, לדגדג בנטילת ידיים כמו שצריך, לדגדג בבן אדם לחברו כמו שצריך, בבית, בבית, הרבה ילדים נושרים, משום שלאנשים אין שכל, לא מבינים. כמה גברים יש, הם עברו ילדות קשה, מבחוץ נראה בולדוזר, בפנים הוא סמרטוט, והוא צריך אישה שתחזק אותו, במקום זה היא יורדת עליו. הוא שבור ורצוץ, ואז בתור בולדוזר, אז הוא עונה כמו בולדוזר עונה. ואז חשבו, אותו דבר, הגברים לא יודעים מה אנשים עברו בחיים. זה דור שכולם עברו סיפורים, כולם עברו בחיים הרבה הרבה דברים. ואם אנחנו היינו מבינים אחד את השני, וכמו שהסטייפלון כותב, חייב אדם לאהוב את אשתו כגופו ולכבדה יותר מגופו, אומר מה זה לאהוב? לאהוב זה לא אהבת בשרים, לאהוב זה אהבת חברים, להיות חבר טוב, לפרגן, להיות ביחד, להיות כמו אבא טוב, הוא אומר, להיות לאישה כמו אבא טוב, לא לכעוס עליה. אם לא יכעסו עליה, היא תהיה ילדה טובה. ואם אישה לא תכעס על הבעל, היא תפרגן לו ותחמיא לו ותכבד אותו, הוא יהיה בעל לתפארת. לכן יש כל כך הרבה גירושין, כל כך הרבה בגידות, כל כך הרבה התאבדויות, כל כך הרבה זה, משום שאנשים לא יודעים לחיות כמו בני אדם. אני לא יודע עם מי, אבל מישהו היה עושה סדרה על זוגיות. עשיתי פעם בירושלים, הגיעו 300 איש. זה היה בהר צבי. עשיתי פעם במקום אחר. חייבים להתחיל לתת לאנשים המון טיפים איך לנהל את הבתים, אז יצילו את הילדים שלא ילכו לעזאזל. אם בבית ארמון, מארמון לא בורחים. אם הבית הוא נחרב, שם הילדים לא רוצים להיות. אני פעם אמרתי לזוג, היה לי סורגים בבית, אמרתי, הסורגים האלה הם בין הבית והבית הסוהר. כשהבית בית, אז בחוץ בית הסוהר, צריך להתלבש, צריך זה וזה. אבל כשהבית הוא בית הסוהר, הרחוב הופך הבית. אז הילדים נפלטים לרחוב וזה הופך הבית שלהם, ושם מחכים להם הרבה ציידים שגומרים אותם, מכל הסוגים. עדיין אנשי הלל, התנועה לחזרה לשאלה, עוד עובדים במרץ. עובדים במרץ, תופסים ילדים של משפחות טובות. אם אנחנו לא נעשה ישראל ערבים זה בזה, ונתיישב ללמוד תורה ברצינות, ולעמול בתורה, ולהבין כל דבר, ישאלו אותנו. עסקת בתורה, כל דבר ישאלו עד איפה שיכלנו להגיע, ימשיכו הלאה, ושם הגעת, ושם הגעת, אין חוכמות, וזה עוד מעט. כי על כל הדברים האלה, אם יחי אלוקים במשפט, אנחנו עוד מעט חייבים לתת את הדין. מי שציפה לישועה, מי שלא ציפה. שאלו אותו, כך ציפית לישועה? אתה התאמצת בלימוד? אתה ידעת שהלימוד שלך יכול להביא גאולה? התאמצת להבין? התאמצת להיכנס יותר עמוק? התאמצת ללמוד יותר? לא התאמצת, אז אל תגיד שציפית לישועה. ונורא מהיום. שמחו את ירושלים וסיסו איתה מסוס, כל המתאבלים עליה. אומרים חז"ל, מי שמתאבל על ירושלים יראה בנחמה. ואני לא רוצה להגיד על מי שלא מתאבל. בואו נחזור בתשובה שלמה. בואו נזוז כמו שצריך, נזוז לקראת בורא עולם, ונראה את הישועות בעיניים בקרוב, אמן. התגדל והתקדש, שמי רבה, ועל מה את רואה, ותה והמליך מלכותה ועצמה, וכנה ויקרר משיחי, חייך ולמדיון וכן, חייך לכל בית ישראל, בר אל האור זמן קריב ואמרו אמן. יש, שמי רבה, בורך לעולם לעולמי עולמיה,
התברך והשתבח והתפאר והתאומם והתנשא והתהדר והתעלה והתעלל שמה דקודשה וריחו אלא מכל ברכתה שירתה נשברתה נעמתה דמרן בעלמה ולבוא אמן על ישראל ועל אבנה ותלמידון ועל כל תלמידי תלמידון ואז כי אם דור הייתה קדישתה דיבתה דיבדין חלתה ואתה אלא נאו לא נורא נעשה בן קדם מרש מיה והרעבים בו אמן יש אלא מרבה משם היה חיים וסבא וישוע בן חמה ושסבא פרק ולסר והפרה רבר והצלה לנו כל עמו ישראל ובו אמן ועושה שלום במרומה ומרחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ובו אמן שיהיה בריא. יעקב אבינו חוזר אחרי 20 שנה מבית לבן ועשיו בדרך אליו אומרים חז"ל יעקב אבינו מתכונן להיפגש עם עשיו אחיו, שולח לו דורון, תפילה, מלחמה, התכונן לזה. אבל הוא, למה הוא פחד? זה כתוב לא חושב אומר אותו. בדרך. למה להחניף לרשעים? תשאל למה מחניפים לרשעים? אל תחניף. מה הבעיה? אתה יעקב אבינו, יש לך כוח. תצא למלחמה, תפלל להשם שיצליח. הקדוש ברוך הוא יבטיח לך ש... ושמרתיך בכל אשר תלך. למה להחניף לרשעים? אורה שאלה גדולה. יותר מזה, כשיעקב אבינו נפגש כבר עם עשיו, אז הוא משתחווה לו, 7 פעמים משתחווה לו. למה השתחווה לו? לא חייב. לא היה חייב. תראה כמה פעמים אומר יעקב לעשיו, עד אשר אבוא אל אדוני שעירה, אדוני עשיו, עבדך יעקב. בגמרא כתוב שרבי היה הולך להיפגש עם המלכות, היה לומד את הפרשה הזאת. פעם אחת לא למד, לא היה לו זמן. הוא אומר, לא הספיק להגיע עד עכו, ולקחו לו את כל הבגדים שלו, משוחד. אמרו, אתה רוצה להיכנס, תביא את המעיל, תביא כובע, תביא צעיף, תביא הכל. רוקנו לו את כל הדברים. הוא אומר, אתה רואה מה זה להסתכל בפרשה לפני שאתה מגיע? למלכות. כל אחד ואחד היה מבין שיעקב אבינו פה מלמד אותנו איך להתנהג עם המלכות. אין דרך אחרת להינצל בלי שיעקב אבינו נותן לנו דרך, כיוון. מה הכיוון? זה אנחנו רוצים לגלות. בואו נתחיל עם דורון. דורון זה מתנות. אין אחד בעולם, תקשיבו טוב מה אני אומר, אין אחד בעולם שלא יכול לקבל מתנה והוא מתרכך. כל אחד בעולם, אפילו הרשע הגדול ביותר, עצם זה שהוא מקבל מילה טובה, עצם זה שהוא מקבל מתנה, זה מרכך את ליבו. כמה זמן? זה תלוי ברשעות שלו. אבל לרכך זה מרכך. זה יעקב אבינו קודם כל מלמד אותם. כשאתה הולך לאדם רשע, אני לא בא להחניף לו,
אני רק לאזן אותו. אני צריך לסדר אותו. אז כתוב הישקהו, מלמד שנישק אותו עשיו בכל ליבו. איך הצלחת להגיע לזה? קיבל קצת מתנות. חזל מלמדים אותנו הפוך. בגמרא כתוב, רבי חייא היה הולך בשוק. רואה שוקולד פסק זמן. שוקולד קטן, שווה שקל. קונה את זה, שם בכיס. מגיע הביתה, הוא נותן לאשתו, אומר, הייתי בשוק היום, הנה קניתי שוקולד פסק זמן. אומר, אתה איש עשיר, אתה לא צריך את כל השוקולדים. מי יש לה שוקולדים שוויצרים בבית, מכובדים, הכל טוב. מה צריך את השוקולד שלך? היא צריכה את השוקולד שלך. היא לא צריכה את השוקולדים שיש בארון. היא לא צריכה את השוקולד. היא צריכה את הערכה, את הדרון, את המתנה, את ההתייחסות. כל אדם, ואנחנו לא, הבעל לא צריך אותו דבר, התייחסות. תראה כמה שמתייחסים אליך, איך אתה מתנפח, איך אתה גודל, איך אתה שמח מזה. כן, תראו סבא, לפעמים נכנס הביתה, עושים לו יום הולדת, או עושים לו איזה מסיבה. עושה לא צריך, בשביל מה? לא צריך, לא צריך, לא צריך, הוא אוכל את הכל בסוף. אבל לא צריך, לא צריך כלום. תראה את הפנים שלו, קורנות מאושר שמח. מה לא צריך? בטח שאתה צריך. מה, אתה לא צריך שיעריכו אותך? לא צריך שיכבדו אותך? בוודאי שכן. כל אדם זקוק לערכה. אדם בלי הערכה הוא לא חי. יעקב אבינו יודע שהמלכות צריכים קודם כל כבוד. תן להם כבוד. כבוד, תן להם בלי סוף. תן לו מתנה, תעריך. שלח לו עוד מתנה, שלח לו עוד מתנה, לאט לאט. אחרי המתנה, יעקב אבינו גם מתכונן למלחמה. צריך גם לדעת שיכול להיות שהמתנה לא תעזור. יכול להיות שהמתנה תעזור לקצת זמן. אבל אחר כך זה כבר לא יעזור. ואחר כך יעקב אבינו מתפלל להשם. זה המלחמה, זה מתכונן למלחמה. אבל אחר כך מתפלל, תפילה. צריך לדעת, שום דבר לא זורם פה בעולם בלי תפילה. שום דבר אדם לא מקבל. יש חזון איש באמונה וביטחון. חזון איש לא היה לו ילדים. חזון איש לא היה לו ילדים. והוא כותב מכתב לאיזה מישהו גם שכמה שנים לא היה לו ילדים. הוא שאל אותו מה לעשות, העצה, מה לעשות. והוא אמר לו, אני אומר לך מניסיון שלי, ששום תפילה לא חוזרת רקע. ואם הקדוש ברוך הוא מביא אותנו לניסיון כזה, הפירוש הוא שהוא רוצה שנתפלל אליו יותר. זה הניסיון שלנו. אם נקבל או לא נקבל, זה לא העסק שלנו. אבל הניסיון שלנו זה שהקדוש ברוך הוא רוצה שנתפלל אליו. ואין שום דבר שזז פה בעולם בלי שאתה מניע את המנוע של התפילה. בלי שאדם לוקח על עצמו